פעם, מספר הרב, אייל אמרמי, הוא גם משדר פה בערוץ 2000, מספר שפעם אחת הוא היה עם הצדיק, הרב שלום ארוש, שגם משדר פה בערוץ 2000. היו בסעודת מצווה ביחד בראש חודש, והגישו במסיבה הזאת, בסעודת מצווה, הגישו אורז במנה הראשונה. אז הרב אומר, הרב אמרמי אומר, אני בירכתי בורא מיני מזונות, אכלתי וסיימתי את הצלחת. אני רואה את הרב ארוש עדיין באמצע הברכה. אומר, אני סיימתי את הצלחת, הוא עדיין באמצע הברכה. ברוך, לקח לא יודע כמה דקות. טוב, אנחנו לא בדרגות האלו. אבל לפחות לברך לאט, בלי חסרון תיבות ואותיות, לחלק את הברכה לשלוש, כמו שהרב צדקה כותב בפרשת נוח כתוב, צוהר תעשה לתיבה ואל עמה תחלנה מלמעלה, ופתח התיבה בצדה תשים, תחתיים, שניים ושלישיים תעשה. צוהר, מה זה צוהר? צוהר, יש שתי פירושים ברש"י, אחד מהם זה פירוש שזה אבן מהירה, אבן טובה מהירה. הייתה מהירה להם כמו אור יום, כמו יעלום. אז ככה תעשה לתיבה. מה זה תיבה? תיבה זה מילה. המילים של הברכות נקראים תיבות, תיבות. ואל עמה, שהם ראשי תיבות, מה זה עמה? אלוקנו מלך העולם. ואל עמה תחלנה מלמעלה, תשים אותם למעלה. תן להם כבוד. תאמר אותם בזהירות את הברכה. ופתח התיבה בצדה תשים. מה זה פתח התיבה? יש דברים שבאים מהפתח, כמו שכתוב, לפתח חטאת רובץ. באים דברים יצר רע, מפריעים לך, לא יודע מה, בא יצר רע, קוראים לך פתאום, יש טלפון, תשים את זה בצד. אל תסתכל בשום דבר עכשיו, עכשיו אתה מברך את השם. תחלק את הברכה לשלוש, תחתיים, שניים ושלישיים תעשה. תחלק כל ברכה לשלוש, איזה יופי של פירוש. ועל ידי הזהירות הזאת שאדם נזהר, אדם יוכל להינצל מהמבול של יצר הרע. הרי זה היה בתיבה של נוח. שם ניצלו מהמבול של הגשם שירד. פה היום יש מבול, לא של גשם, יש מבול של שנאה, של רעל ברחובות, צערנו הרב. ששנאה לתורה. אתה רוצה להינצל מזה, מהמבול הזה? תיזהר. תברך במתינות, תגיד דבר תורה בסעודה, ותאכל בדרך ארץ ונימוס. לא לבלע ככה במהירות, עוד לא מספיק לבלוע, כבר הוא נוגע, נוקח עוד ביס, הוא מלא את הפה שלו שהוא לא יכול לדבר כבר. יש כללים, יש ללכות דרך ארץ. כמה אפשר להכניס לפה, איך צריך ללעוס, לאט לאט, פה סגור, לא כמו בהמה. שור אוכל עשב, השור אוכל ויוצא להוריר ככה מהזה, כי ללכוח השור את ירק השדה, זה הדבר הכי מאוס שיש, שאדם אוכל כמו בהמה. זה אדם נבדל מהבהמה, אנחנו לא כמו בהמה, בהמה אוכלת בלי דרך ארץ. חלק את הברכה לשלוש, צריך להפסיק בינתיים. ברוך אתה השם, פסיק, אלוקנו מלך העולם, פסיק, שהכל נהיה בדברו, לאט לאט. לא לומר את הברכה בפעם אחת במהירות. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, לא. זה לא טוב. זה נקרא אכילה שלא בקדושה. אז מי שיקפיד לחלק את הברכה לשלוש, אפילו שהוא אוכל במבה, יאמר באמצע האכילה פסוק אחד של תורה, ויאכל בעדינות, לא ברעבתנות. איזה רווחים הוא ירוויח, רווחים עצומים, אי אפשר לתאר ולשער. כל הצער שיצטרך לעבור יתמתק בדרך פלא. תנסו את זה ותראו רבותיי. זה אומר את זה הרב הקדוש מברסלב, זה לא דברים שאני אומר. ככה אומר את זה בליקוטי מוהר"ן, בספר שלו. תורה עין זין. אני ראיתי את זה בפנים, אני אומר לכם רבותיי. לא תצטרך לבכות, ללכת במורמר אחרי המריבה עם אשתך. תוך שעה, שעתיים, הכל ייגמר. בלי סבל מתמשך. גם את, האישה, גם כן אותו דבר. אין הבדל בין איש לאישה בברכות. שהרי כל אדם חייב להצטער בכל יום, אחרי חורבן בית המקדש. כל אדם חייב להצטער כל יום אחרי החורבן. חז"ל אמרו ששולחנו של אדם מכפר עליו כמו מזבח. בזמן שבית המקדש קיים, היה קיים, אז מזבח היה מכפר. עכשיו שאין לנו מזבח, מי מכפר? שולחנו של אדם, השולחן, שאדם יושב עליו ואוכל עליו, הוא מכפר. ביום הדין יבוא השולחן הזה ויעיד על האדם, כמו שנאמר בפסוק, כי אבן מקיר תזעק,
וכפיס מעץ יעננה.